בכל קדנציה הקואליציה תוכל למנות ברוב שיש לה בוועדה שני שופטים. רק שני שופטים? רק שניים? זה לא רק. שני שופטים, המשמעות היא פוליטיזציה מוחלטת של בית המשפט. בתוך שני השופטים האלה יש גם את נשיא בית המשפט העליון, שהוא לא סתם איזשהו פונקציונר. הוא זה שקובע את ההרכבים השונים. מי יישב בהרכב מסוים, הוא יכול להשפיע על זה. הוא גם יכול לנתב שופטים מסוימים לתיקים. הקואליציה, יחד עם נשיא בית המשפט העליון, יכולים למנות את כל שופטי ישראל, בכל הערכאות. בית המשפט המחוזי, בבית משפט השלום, בבית דין לתעבורה. המשמעות היא שמאות תקנים של שופטים פשוט יהפכו להיות ג'ובים פוליטיים לחלוקה פוליטית. המשמעות היא פוליטיזציה מוחלטת של כל מערכת המשפט, לא רק בית המשפט העליון. זה צו פטירה לרעיון של מערכת המשפט כמוסד שהוא ממלכתי. אסור שזה יקרה. כל הזמן מנסים להקטין ולהגיד לנו, זה רק הוועדה לבחירת שופטים, וזה רק שני שופטים, אז תנו לנו למנות רק שני שופטים, מה יקרה? צריך להיות ברור, על דמוקרטיה לא מתפשרים, אפילו לא רק ואפילו לא בקצת.